לא העליתי סרטון כל כך רציני בתקופה האחרונה מהסיבה הפשוטה שאני ניגש מחר בבוקר לשאלון 803 במסגרת לימודי המתמטיקה שאני לומד, במסגרת 3 יחידות. זה השאלון המתמטיקה האחרון שאני עושה בחיים שלי, ואחרי זה סיימתי עם מתמטיקה בבית ספר, ואני חייב להגיד, אני די בלחץ, אבל אני מאמין שיהיה בסדר, אתם יודעים. תרגישו חופשי לכם בהצלחה בתגובות, אבל אתם לא חייבים, אני באמת, אתם לא חייבים לקרוא. בקיצור, הרעיון הוא מאוד פשוט. אני למדתי למבחן ודיברתי עם חברים שלי על כמה קשה לי ועל כמה בלה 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 בלה. אתם יודעים איך הנוהל הזה של מתמטיקה, מבחן גדול, לחץ וזה, והציון מגן שלי הוא גם ככה לא משהו. פתחתי את האינסטגרם לתומי, כי קפצה לי פרסומת של יואל גבע שכתוב עליה, לימודי המתמטיקה שלכם שווים את זה. אמרתי, אוקיי, בסדר, קרמה איזה ביץ' אי גס. המשכתי לפייסבוק, קפצה לי בדיוק את הפרסומת. ואז הדובדבן שבקצפת, פתחתי את יוטיוב, בערך חצי שעה לאחר מכן קפצה לי בדיוק אותה פרסומת. מה שמעלה את השאלה שאי אפשר להימנע ממנה ברשתות החברתיות. האם מאזינים לנו? בואו נתחיל בעוד פרק מעניין ומאוד מאוד מאוד מפתיע, אולי לא כל כך, תלוי מה אתם מאמינים, של תיאוריה. בתחילת שנות ה-2000 העולם עבר מהפכה מאוד מאוד משמעותית בעולם הטכנולוגי, עם כמובן פלישות האינטרנט המודרני לחיינו הפרטיים. אני כמובן מדבר על גוגל, אני מדבר על פייסבוק, על וואטסאפ, על אינסטגרם. אני לא באמת צריך להרחיב על מה האפליקציות האלה עושות, כולנו יודעים מה האפליקציות האלה עושות, אבל מאז ומתמיד היו הקונספירציות האלה של ההזנה לדברים שאנחנו מדברים עליהם, תחומי העניין שלנו, ומאז ומתמיד נוצרה הקלישאה הזאת של גוגל מכירה את עצמנו יותר טוב ממה שאנחנו מכירים את עצמנו. אז כאילו, כן, אני חושב שבאיזשהו מקום יש את הדיון המאוד מאוד מעניין הזה שנוצר סביב האם מאזינים לנו, האם הכל זה סתם קונספירציה, ופה אני נכנס לתמונה עם הסדרה המשובחת שלי של התיאוריות. עכשיו, זה לא סוד. כולנו יודעים שלגוגל יש דרך מסוימת להאזין לנו. הם מעולם לא הכחישו את זה, והם הודו בעצמם. אנחנו מאזינים לכם, אוקיי? הם באמת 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 אמרו את זה. ליטרלי אמרו את זה, אני לא צוחק. עכשיו, גוגל בעצם הם פלטפורמה מאוד מאוד אדירת מימדים. תחשבו על זה שאתם יכולים להיכנס למאגר המידע הכי גדול בעולם, לחפש תשובה לכל שאלה שתרצו תוך שנייה אחת בודדה. עכשיו, זה די קריפי שחושבים על זה, כי עם כמה שזה יעיל ואף אחד לא מנסה לפתח את אתם יודעים, כאילו אף אחד לא מנסה לפתח את זה לשיח שהוא באמת איכשהו פורה בעניין מה גוגל באמת עושה עם המידע העצום הזה שיש לה. אבל אני מניח שאף אחד לא באמת ערך לבדוק, כי בואו נהיה אמיתיים, גוגל זה מערכת מאוד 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 יעילה. עכשיו, ברגע שאנחנו מחפשים את השם שלנו בגוגל, עולים דברים שאולי לא היינו רוצים שיהיו באינטרנט, וכאן מתחילות לעלות החשדות והספקות, ובסופו של דבר אף אחד מאיתנו לא יכול להימנע מזה, העובדה שגוגל יודעת עלינו יותר מדי דברים, ואין לנו שום דרך לשלוט על זה. עכשיו, אני רוצה להפנות אתכם לרעיון הבא. עכשיו, היה רעיון בשנת 2015 עם אחד ממייסדי גוגל, בחור שוודי מאוד מאוד חמוד, מאוד מאוד פיקח, שבעצם אמר והודה, באופן מעשי, גוגל יכולה להאזין למשתתפים שלה, היא פשוט לא עושה את זה. עכשיו, איך על הנייר גוגל יכולה להאזין לנו? מהסיבה הפשוטה שאנחנו נותנים להרשאת מיקרופון. זוכרים שאנחנו רק פותחים את המחשב שלנו בפעם הראשונה, נכנסים לג'ימייל ופתאום מבקשים איתנו גישה לא רק לאנשי הקשר, משהו שמאוד טבעי שיבקשו איתנו במייל, אלא גם הרשאת מיקרופון והאזנה לכל. עכשיו, למה בדיוק גוגל צריך מיקרופון? כן, אולי אנחנו צריכים לתקשר עם אנשים, לשלוח הודעות קוליות, אולי דרך האינטרנט אנחנו עושים את זה וגוגל חייבת לתמוך במערכות האלה. זה סך הכל די מסתדר, גם שיוטיוב הם תחת הבעלות של גוגל, זה עוד יותר מסתדר. אבל לא. באופן מעשי, ברגע שאנחנו נותנים לגוגל את הרשאת המיקרופון, הם בעצם יכולים להאזין לנו. עכשיו, עד כמה רחוק זה מגיע? אני לא סתם נתתי את הדוגמה בתחילת הסרטון על הפרסומות שקפצו לי של מתמטיקה. זה באמת מגיע עד כדי כך רחוק. ותחשבו מה גוגל יכולה לעשות עם כל כך הרבה מידע. לא סתם אמרתי מיליון פעמים שגוגל היא בעצם אלוהים המודרני. הקפיטליזם של גוגל יכול לאפשר לה לעשות כרצונה עם המין האנושי. היא פשוט יודעת עליו כל דבר. ובכל דבר אני מתכוון לכל דבר. עד כמה עמוק אני עומד להגיע בדבר הזה? זוכרים שהבטחתי לכם אי שם לפני חודש את החלק השני של תיאוריית ה-CIA? תאמינו לי בקרוב היא עולה ואתם תראו עד כמה הדברים האלה יכולים להגיע רחוק.
אז מה גוגל בעצם עושים עם המידע הזה שאנחנו מעניקים להם לכאורה? עכשיו, כמו שכולנו יודעים, יש את הקנון, ההסכמיות שאנחנו חייבים לקרוא ברגע שאנחנו רוצים להירשם לאתר מסוים או לכל דבר אחר. עכשיו, בואו נהיה אמיתיים ונשים יד על הלב. אף אדם בעולם, אוקיי, ואני די בטוח שאני אומר את זה ואני עומד מאחורי זה, לא יישב ויקרא את כל 25 התקנונים השונים שיש לגוגל להציע. הם כותבים שם על רשמים של הסכמיות, הם רושמים שם על כל מיני הסכמים שיש לנו איתם. פשוט תקנון אחד הנגי, שאף אחד מאיתנו לא באמת יושב וקורא. אגרימנט, אוקיי, לוחץ וי וזהו, סיימתי, סימנתי וי. עכשיו, יש שם לגוגל לא מעט הרשאות שאנחנו לא באמת מודעים אליהם ויכולים לאפשר להם לעשות נזק לנו עם המידע הזה. עכשיו, זה שגוגל לא עושה את הנזק הזה, זה משהו שהוא מאוד מאוד מוסרי מצידה, אבל מצד שני, עד כמה מוסרי מבחינת גוגל, אשכרה לבוא ולהאזין למידע שאנחנו משתפים ברשת, או עם חברים הפרטיים שלנו, או עם עצמנו. זה כמו שעכשיו אני מדבר על הסרטון הזה, גוגל תאזין לי, ואז פתאום יבואו צלפים להוריד אותי. עכשיו, מן הסתם זה לא עומד לקרות, כן? אבל אתם מצליחים להבין את הראש שלי בדבר הזה, נכון? לגוגל יש המון המון כוח. אנחנו נתנו להם את הרשאת המיקרופון, אנחנו נתנו להם את הגישה להיכנס לנו לפרטיות, אנחנו לא קראנו את התקנונים שחתמנו עליהם, ובסופו של דבר כל מה שכולנו עשינו, כולל אני, פשוט לי אישית זה לא כל כך מפריע, זה פשוט לחתום על חוזה בלי לקרוא אותו. עכשיו זה מה שמאפשר לגוגל את השליטה עלינו, את הידיעה של כל דבר. עכשיו איך הם מנצלים את זה כרגע? כרגע גוגל בסך הכל מנצלים את זה לפרסומות. אחלה של דבר, לא? אבל זה יכול להעמיק אפילו יותר, אוקיי? ואני רציני שאני אומר את זה. יום יבוא וגוגל תוכל לקבוע את הגורל של כולנו. מה זאת אומרת? רוצים לשמוע עוד? חלק ב' יעלה. ברגע שאתם תגידו לי, אנחנו רוצים לשמוע עוד על מה גוגל יכולים לעשות עם המידע שיש להם על כולנו. תודה רבה שצפיתם. שני סרטוני התיאוריה הבאים עומדים להיות כמובן תיאוריית ה-CIA ותיאוריה אחת נוספת על זמר מאוד מאוד ידוע בהיסטוריה שאני רוצה לשתף אתכם איתה. אם תרצו שאני אעשה את תיאוריה ההמשך על גוגל, אני פה, רק תגידו לי. מי הייתי עידו? להתראות. אזהרה, התוכן שלי נוראי בטירוף. אם יש לכם יותר ממספר ה-IQ הנ"ל על המסך, אתם מומלצים ממש לא לצפות בתוכן שלי. אבל אם אתם צופים, אתם לוקחים את הסיכון שתחטפו סרטן מוחי. אתם מוזמנים גם לעקוב אחרי בפייסבוק, באינסטגרם, ולהירשם לערוץ. נתראה בקרוב.